טוב, אולי כמה הערות מקדימות. פתיחה להקדמה, למה בוא להתחלה, נעשה כמה הקדמות. אבל הקדמה ראשונה, קודם כל, אני, באופן עקרוני, אנחנו רוצים שסדר צהריים יהיה סדר של לימוד בישיבה, בית המדרש, בגמרא. יש כמה חריגות שאנחנו חורגים. לא בקלות אני אעשה אותן. אחד הוא שיעור של הרב ברדך לחבורה המבוגרת בישיבה, שיעור מיועד רק לחבורה המבוגרת. שתיים, השיעור של הרב יובל שהתקיים אתמול, שזה אילוץ שהוא מגיע מרחוק. והשלוש זה השיעור הזה שאני מתלבט בו, אבל ראיתי שימי חמישי צריכים חיזוק, ואמרתי לעצמי, נעשה בכל אופן, נעשה פה איזושהי חתירה מתחת כיסא הכבוד, ונקיים את השיעור הזה בשעה הזאת. נשתדל להתחיל גם בזמן, אני חושבתי שהשיעור של הרב אישה קצת יתאחר היום, זה... גם נשתדל להתחיל אותו בזמן, וגם נשתדל שלא למשוך אותו ככה לסדר. הרבה זמן מאז שלימדתי תנ"ך בישיבה, אני לא יודע איך לפני כמה שנים כן ניסינו לעשות מוצאי שבתות איזה מהלך, אבל אתם הייתם. מה זה? רק איזה זמן. מתי זה היה? אתם הייתם מה? שנתיים. שנתיים? חורף? שנתיים. אז אני התלבטתי בגלל זה שהתחלנו אז, התחלנו ספר ישוע, התלבטתי אם להתחיל ספר ישוע או ללכת למקום אחר. חוץ מזה החלטתי שנתחיל עוד פעם מחדש, נתחיל לפי הסדר, בעזרת השם נתקדם, במטרה שמאת הפעם, בעזרת השם בלי נדר, נתחיל כסדרם, ובעזרת השם השאיפה היא להקיף נביאים ראשונים. בינתיים יהיו פה אנשים שילכו, יחזרו, ואנחנו בעזרת השם בסופו של דבר נעשה את הסיבוב, אני מאוד מקווה. טוב, כדרכי, גם בפעמים הקודמות וגם הפעם אני רוצה להגיד איזה כמה, להקדים כמה עניינים ללימוד ספר ישוע, הקדמה לספר ישוע, אבל לפני הקדמה לספר ישוע, הקדמה ללימוד תנ"ך בכלל. אנחנו, תאר לעצמי שאתם מכירים את הביטויים האלה, תנ"ך בגובה העיניים, תנ"ך בגובה השמיים, ויכוחים על דרך לימוד התנ"ך. זה... הנושא הזה הוא נושא, שהוא נמצא בבתי המדרש שלנו, וטוב שהוא נמצא, זה לא איזה משהו שהוא לא טוב, זה הפוך, זה טוב. אני חושב שזה בירורה של תורה, ככה מתברר את תורה, ו... אבל צריך להגיד פה כמה דברים ככה על, העניין הזה, כן? לימוד תנ"ך הוא שונה מלימוד גמרא. לימוד תנ"ך, אדם יכול, הלימוד הזה הוא מאוד מושך, בעיקר כשלומדים ספר בראשית, סיפורי המקרא, ספר שמות, וכן כשלומדים נביאים ראשונים, וגם אפילו כשלומדים נביאים אחרונים, בוודאי שלומדים כתובים, אפשר להפליג, לא משנה, גם אם לומדים ספרים שהם לא קלים, אבל אפשר להפליג ברעיונות, אדם יכול ללמוד משלי או קהלת ולהפליג ברעיונות, מה שהוא לא יודע לעשות כשהוא חוקר האם כל דאלים כבר זה סילוק או דין, יותר קשה בדבר הזה, ועל כן הסכנה שכל אחד ככה יגיד משהו מעצמו פה היא גדולה, ומצד שני המקום שכן, אדם יכול פה לחדש, הבנות, לחדש, אז, אבל זה צריך כמובן זהירות מאוד גדולה, ולכן גדולי ישראל מאוד מאוד נזהרו בעניין הזה של לימוד התנ"ך. צריך להגיד שכמעט לגמרי נפסק לימוד התנ"ך בעולם הישיבות, ודאי באירופה. אני חושב שאולי במזרח, בספרד אולי היה קצת יותר, גם לא החכמים והגדולים לא עסקו בלימוד תנ"ך, מישהו, כמו שאמרו אצל רבי עקיבא, כן? רבי עקיבא, כשרבי עקיבא אמר איזה דרוש, אז אמרו לו, חכמים, אתה מה לך אצל אגדה, כלך לך אצל נגעים ואוהלות. זאת אומרת, מישהו באמת ככה הוא רציני, אז הוא לא צריך להיות בתחומים האלה, ובאמת כמעט, נזנח, או כמעט לא יכירנו מקומו של לימוד תנ"ך בבתי המדרשות שלפני חזרתנו לארץ. עד היום אני חושב שבעולם הישיבות,
עולם הישיבות, איך הן נקראות, תלוי איך שאתם רוצים תגידו, עולם הישיבות החרדי לא מצוי שיעור בתנ"ך, אין דבר כזה שיעור בתנ"ך. יכול לספר אפילו סיפור בדדיה ועובדה, שככה, שלמדתי בישיבה, שראש ישיבה נזף שם במישהו למד תנ"ך, נזף פה. זה לא מצוי. אחד היחידים שהוביל את העניין הזה וחידש בישיבה שלו, ונתן, ראש ישיבה שנתן שיעור תנ"ך, שיעור במקרא קודם כל, אבל האמת היא לא רק במקרא, הוא באמת עסק בדברים נוספים, זה היה הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין בישיבתו, הם הישיבות הליטאיות בוולוז'ין, היה מדי בוקר מלמד שיעור פרשת שבוע. והשיעור פרשת שבוע נמצא, הזה נמצא בחומה שנקרא עמק דבר. זה בעצם השיעור של הנציב. ומפורסם בשמו של הנציב, שהנציב אמר, מה אפשר לעשות? אני לא רב חיים. אתם יודעים שבוולוז'ין היו שני ראשי ישיבות ששימשו ביחד, האמת שהנציב שימשו איתו במקביל אליו עוד ראשי ישיבות, כי הנציב היה ראש ישיבת וולוז'ין במשך שנים רבות מאוד, אבל היה הנציב היה רב חיים מבריסק, רב חיים בנו של בית הלוי, עכשיו יוסף דוב הלוי מסולובייצ'יק הראשון, לא המזרוח נקי מאמריקה אלא הראשון, הסבא. אז רב חיים היה, רב חיים הוא מי שהקים עולה של תורה, אפשר להגיד שרב חיים הוא אבי אבות הלמדנות, הלמדנות הישיבתית, נגיד את זה ככה, וראש הישיבה הגדול היה הנציב. הם שימשו ביחד בראשות הישיבה. תמיד אני מספר את זה, ידוע הדבר, שניגשו ושאלו את הנציב שאלה, הנציב היה בקי בכל חדרי התורה, הנציב עסק במקצועות הקשים יותר של התורה, הוא כתב חיבורים, חוץ מעמק דבר, יש לו מספר חיבורים נוספים, לא נעשה לכם עכשיו מבחן, אבל יש לו מספר חיבורים נוספים, אבל הם חיבורים שעסקו בחלקים קשים יותר של התורה, עסק מאוד, הרבה מאוד בגאונים, שזה תחום שאנחנו לא כך עוסקים, כן, אתם יודעים, יש לו על שאילתות, על השאילתות, יש פרשום פירוש של הנציב, כמעט פירוש היחיד על השאילתות, שאני רוצה ללמוד משהו מהשאילתות של רווחה הגאון, אז נצרח את הדברים של הנציב, והנציב היה בקיא בכל חדרי התורה כולה. ככה מספרים שפעם שאל מישהו את הנציב, תגיד, המאמר הזה של חז"ל, איפה הוא מופיע? אז הנציב אמר לו, בבבלי הוא לא מופיע, ירושלמי הוא לא מופיע, גאונים הוא לא מופיע, הראשונים, לא מופיע. זה לקח לו בערך 15 שניות להעביר את הבבלי בראש, ועוד איזה 10 שניות להעביר את הירושלמי, ואחרי זה את כל התורה כולה, ולהגיד, זה לא מופיע. ניגש לרב חיים, שאל אותו, תגיד, איפה המאמר הזה מופיע? אמר לו, רב חיים, לא מופיע. אמר לו, תראה, אתה יודע, אתה גאון עולם, זה ידוע, אבל הנציב שכל התורה כולה מונחת לו בכיס, לקח לו סך הכל איזה דקה כדי להעביר את כל התורה כולה, ואתה בשלוש שניות אמרת, אפילו לא אי אפשר להעביר את התורה אפילו במחשב ככה. אמר לו, רב חיים, תקשיב, אני לא יודע את התורה כמו הנציב, אני מסבורי אומר לך שזה לא מופיע. וזה, ככה רוצים כאילו לאפיין את ההבדל בין הנציב לבין רב חיים. אתם יודעים שהרב למד בוולוז'ין, והרב נדבק במי? בנציב. הרב נדבק בנציב, והנציב הוא היה האדם השלם, הכולל. הנציב, ככה מפורסם בשמו, ככה מביא הרב נריה באחד הספרים, של ספרים של, שהוא כתב על הרב, אז מופיע שם גם כן סיפור כזה, אז הוא אומר, שהנציב היה אומר ככה לתלמידים, מה יכול, מה אני יכול לעשות? הוא, הכוונה להגיד רב חיים, הוא יכול לרשות לעצמו כל היום להתעסק עם הרמב״ם ולחדש חידושים וכל היום רק להגות, רק רמב״ם, רמב״ם, רמב״ם. אבל אני, מה אני יכול לעשות? אני צריך ללמוד כל ערב גם פרק עם מצודות, עם פרק דברי הימים עם מצודות. זאת אומרת, הנציב היה לו סדר בכל התורה כולה, אדם שעסק בכל התורה כולה, ועל כן הוא גם בעצם לימד תנ"ך. ואנחנו כמובן המשך של הנציב, אנחנו, כיוון שהרב התחבר לנציב, חוץ מזה, למה עוד? הרב טוביה, ברור, אנחנו מזדהים הרב טוביה, שהוא צאצא ישיר של הנציב, הרב
כתובי הוא צאצא ישיר של הנציב מצד אחד, צאצא ישיר של ארוך השולחן מצד השני, גם כן, צריך לדעת, יש לו ייחוסים חשובים. אז אני רוצה להביא דברים של הנציב, אני הזכרתי אותם כבר, והאמת היא שזה דברים שהזכרתי גם השבוע בשיחת מוסר, אני רק רוצה לקרוא פה ככה כמה שורות מהנציב על הפסוקים, על הפסוקים בדברים, יערוף כמטר לקחי, הזכרתי את זה בשיחת מוסר, שהמטר הוא נמשל גם לתורה. הנציב על יערוף כמטר לקחי, הוא מביא שתי פירושים, הוא מפרש את כל הפסוקים שם בתחילת האזינו בסדר אחד, ואז הוא מפרש את זה פעם שנייה על דרך הדרש. אני רוצה להביא לכם פה ככה כמה דברים של הנציב. הוא אומר לנציב, נקרא קצת ככה, יערוף כמטר לקחי, הכוונה לימוד הלכות, המכונה בשם לקחי, יערוף כמטר, כי בשעה שאדם הולך והמטר סוחף, הרי כופף ראשו כדי שיהיה המטר תורד על העורף ולא על הפנים, ככה עמל בהלכות, נדרש שיהיה ראשו כפוף, כשור לעול, כחמור למסע. ורק אחר כך, תיזל קטל אמרתי, יהיה זוכה להזיל דברים כבושים, מתקבלים הלב הבריאות קטל. כסעירים על הדשא, חוזר ללימוד לקחי, שיהיה כמטר, היורד בחוזקה. עוד פעם, לקחי, זה אמרנו, זה לימוד ההלכה, לימוד הגמרא. חוזר ללימוד לקחי, שיהיה כמטר, היורד בחוזקה על דשא, ובשעת שטיפת הגשם, הם נכרעים על האדמה ונראים כמתקלקלים. ומכל מקום היא עיקר גידולם. כך התורה בעמלה מתשת כוח האדם. אבל זהו עיקר גידולו, ואין התורה מתקיימת אלא בזה האופן. משום מה נקראת מלחמתה של תורה, דכי הולכי מלחמה, על מנת כן נכנסים. שיהיה כמה מהם נזוקים והרבה נחלשים מרוב זהירות ועבודה, כך הוגי תורה, כמה הם נחלשים וניטשים, אבל יוצא בשלום מלחמה מוצא שכרו משלם. כרביבים על העשב, הטל מלכלך בנחת את העשב הדק ומרבהו. כך עם רי פי, אנו דברי תוכחה, נמרים בהמון, מתקבלים בנחת ומרכך ליבם. זאת אומרת, עד כאן אמר הנציב והסביר את הדבר, יערוף כמטר, הסביר למה המטר הוא נמשל ללימוד תורה של לימוד גמרא, לימוד הלכה, ויערוף כמטר, תיזל קטן אמרתי, זה הלימודים האחרים שהם אגדות, שהם דברי תוכחה, שהם תנ"ך, כן? אלה הדברים של, זה תיזל קטן אמרתי. אומר הנציב, והקדים לימוד הלכות ללימוד הנוח כטל. דכל זמן שלא ישתקע האדם בעמל תורה המכונה לקחי, אין לו להזיל ענייני דרוש הנאמרים כטל, באשר שנוח לטעות ולהטעות בהם. מוסיף פה הנציב ואומר ככה, יש גמרא בברכות, שהגמרא בברכות אומרת שרבי אליעזר אמר לתלמידיו לפני פטירתו, הוא אמר להם שמה שלושה דברים. ככה הגמרא אומרת בברכות, רבי אליעזר אומר לתלמידיו שלושה דברים, הושיבו בניכם בין החכמים והדבר החשוב לענייננו זה אומר להם מנהו בניכם מן ההיגיון. מה זה מנהו בניכם מן ההיגיון? יש פה אבל לא חשוב, זה בסדר, בסדר, לא חשוב, זה בסדר, בסדר, בסדר. מה זה מנהו בניכם מן ההיגיון? לא חשוב, סתם רוצה להביא את הגמרא השלמה, אבל בסדר, הוא אומר להם שלושה דברים, אני לא זוכר את הדבר הראשון, הוא אומר להם, הושיבו בניכם מן התלמידים, ומנהו בניכם מן ההיגיון. מה זה מנהו בניכם מן ההיגיון? מנהו בניכם מן ההיגיון, סתם, מה אתם אומרים? מה זה מנהו בניכם מן ההיגיון? שכוח. מנהו בניכם מן ההיגיון, הכוונה לא ללמוד בישיבה תיכונית. לא ללמוד, לא? לא זה הכוונה? לא ללמוד מקצועות חול, לא ללמוד תורת תורת אריסטו, תורת כל מה שלומדים, אני יודע מה, דברים ש... לא זה הפשט? פעם היה מנהג שבחתונה, אני חושב זה ככה מהצד, פעם היה מנהג שבחתונה, בחתונה גם אומרים נאומים, בחתונה. כאילו עושים חופה, נכנסים לאולם, ואז אז הרבנים מדברים. פעם היו מנהגים כאלה, פעם נגיד היה מנהג שחתן לובש חליפה בחתונה. יודעים? היה מנהג כזה. חתן היה לובש, אפילו היה לובש כובע. גם חתנים של זה, לובש כובע, חתונה, מה זאת אומרת? טוב, בכל אופן, אז היו רבנים מדברים. אז אני לא הייתי בחתונה של הוריי, היה מזמן, לפני הרבה שנים זה היה, ואימי
היא ממשפחה, משפחה רבנית ליטאית חשובה, ככה שלשלת ליטאית חשובה, אבל היא גדלה כיתומה, אבא שלה נפטר בגיל מאוד צעיר, והיא לא הכירה את אבא שלה, ואני כמובן לא הכרתי אותו כסבא, אולי הסבא, וכשהיא התחתנה, היא התחתנה עם אבא שלי, שהוא משפחה מזרוחניקית, סבי, מסד אבי, היה איש המפדל, איש למפנה, וכל החברים של אבא שלה באו לחתונה, של הבת של החבר שלהם, היתומה וזה, והיה שם, ככה, חשובי הרבנים ממש, היה שם בין השאר רב חזקאל סרנה, שהיה אז באותם שנים, הוא היה ראש שיבת חברון, והיה ראש מועצת גדולי התורה, רב חזקאל סרנה. ומצד אבי היו שם כל מיני אנשי המזרחי, אנשי המפדל, לא היו רבנים. אז רב חזקאל סרנה קם לברך, ככה היה מנהג שהם ברכים. והוא התחיל לדבר ברכות לחתן ולכלה, ותוך כדי שהוא בירך את החתן ולכלה, הוא עבר לדבר על המושג שנקרא ישיבה תיכונית, על זה שזה לא ישיבה, ואי אפשר לעשות כלאיים, ושטנה זה הכל פסול, וזהו. וקיצור, זה מה שהוא אמר שם, כי היא הלכה לדרך של כאלה, אז זה מצא לנכון בחתונה להגיד את זה. אז בצד אבי לא היו רבנים, אבל בכל אופן, היה שם יוסף בורג. יוסף בורג היה ראש המפדל, היה שר, והיה אחד האנשים הכי פיקחים שהיו בעולם. היה גם תמיד חכם, היה איש שנון מאוד. ואז יוסף בורג קם לברך, והוא אמר ככה: אני יודע שרב חזקאל הוא גדול הדור. אני יודע את זה, שנים אני יודע את זה. אבל להיכן מגיע גדולתו, רק הערב הזה נתוודעתי. שאדם קם לדבר, מדבר 3-4 דקות, והוא מתחיל לברוכס, ומגומר באוקצין, את כל השס, בבת אחת, בשיחה אחת, בברכות לאוקצין. אומר, תראו, א', אני לא כזה תלמיד חכם, אני לא מסוגל לגמור את כל השס ב3 דקות. שנית, זה גם לא דרכנו, אנחנו לא אוקצים. זה אמר בורג בחתונה, זאת אומרת ככה. גם הקץ, גם אמר שהוא לא עוקץ, ויצא, בסדר? זה היה בורג. בקיצור, מינו ביניכם מן ההיגיון, כמובן שאחרי זה כתבו את זה בהצויפה, והיו מאוד מרוצים מעצמם, יודעים זה. פעם כשחתנים הלכו עם כובע, גם היה גם דבר כזה, הצויפה, אתם יודעים, היה דבר כזה פעם. היה דבר כזה, זה היה עיתון כזה שכתבו בו מה שקרה שבוע שעבר. טוב, ענייננו, מינו בניכם מן ההיגיון. הגמרא אומרת, מינו בניכם מן ההיגיון. באופן פשוט, אני גם הייתי אומר ככה, שמינו בניכם מן ההיגיון, זה הכוונה, שזה לא ללמוד חוכמה היוונית, משהו כזה. עכשיו, כיוון שזה הביא לנו גמרא, אנחנו נקרא את זה פה בפנים בתוך הגמרא. דווקא אני לא אמצא את זה, זה מה שמגיע לי. רגע, לא הייתי אשתו אם זה יש. טוב, לא מוצא. אז אמרנו לו שזה כתוב פה, שיש שלושה דברים, רבי אליעזר. לא כתוב פה איפה המקור. נפחית עמוד ב'. גוגל. למדתי בתפילה שם, זה אמרו שזה ידידו הכי טוב של האדם. תלו רבנן, כשחלה רב לזר נכנסו תלמידיו לבקרו, אמרו לו רבנו למדנו אורחות חיים ונזכה בהן לחיי העולם הבא, אמר להם יזהרו בכבוד חבריכם ומנעו בניכם מן ההיגיון והושבון בין ברכי תלמידי חכמים, וכשאתם מתפללים דעו לפני מי אתם עומדים ובשביל כך תזכו לחיי העולם הבא. זה מה שאמר להם. אז אומר רש"י, מה זה מנעו בניכם מן ההיגיון? שזה באמת לא מובן. אז
אומר רש"י, לא תרגילום במקרא יותר מדי משום דמשך. מנעו בניכם מן ההיגיון, זה לא תרגילום במקרא יותר מדי משום דמשך. זאת אומרת, בעצם, ולא כולם מסכימים לזה. פה יש כאלה שאומרים, מה פתאום? ההיגיון זה היגיון, זה ההיגיון זה ללמוד פילוסופיה, זה הכוונה. אבל רש"י ככה פירש, מנעו בניכם מן ההיגיון, למה? כי רש"י, ככה רוצים להסביר, אומר, לא יכול להיות שנגיד שאסור לאדם ללמוד פילוסופיה, זה משהו כללי, זה... אבל תנ"ך, זאת אומרת, לא פילוסופיה, אבל תנ"ך כן, ככה עולה. אומר פה הנציב, שוב פעם, רק נגמור אותו, ואיינו שהזהיר רבי אליעזר לתלמידיו, מינו בניכם מן היגיון, ופרש רש"י שלא יעסקו במקרא יותר מדי, ואין הכוונה שלא ילמדו הרבה מקרא, אלא אחי פירושו, מינו בניכם שלא הגיעו עוד ללמוד התלמוד, ועומדים בלימוד מקרא מן ההיגיון, שהוא העיון שלא יעיינו עוד בלימודם שהוא מקרא, באשר לא עמדו עוד על עיון התלמוד לכוון אל האמת. זאת אומרת, לא הכוונה להגיד שהם לא ילמדו תנ"ך בבקיאות. ודאי שלמדו תנ"ך בבקיאות. צריך תלמיד צעיר ללמוד תנ"ך בבקיאות, צריך ללמוד עם ילדים בבית ספר תנ"ך בבקיאות. ובחור ישיבה צריך שיהיה לו קביעות בלימוד תנ"ך, וצריך להקיף תנ"ך, ושיעור תנ"ך פעם בשבוע או פעמיים בשבוע, זה לא במקום הלימוד. אבל כשמישהו מנסה לעמוד ככה עם תנ"ך שלם, ולהגיד רעיונות שלו, יודעים, זה חלק מהפוזה גם, לעמוד עם תנ"ך שלם, לא עם תנ"ך עם מפרשים חלילה, כי אני לא... ויש לי רעיונות, לא אגיד, לפעמים אדם נוח לו להביא תנ"ך שלם, הוא צריך להסתכל מספר לספר, זה בסדר. אבל זה גם איזשהו... זה איזושהי אסכולה כזאת, כן? אומר הנציב, מזה תיזהרו, אדם רוצה לבנות את החשיבה שלו, חשיבה של אדם, שכל של תורה, נבנה בהבדל בין אם אתה אומר חלוקה יכולה להיות אמת, או יש ודאי רמאי. זה משם נבנה, זה היה עכשיו העניין הלוהט בבית המדרש, לא? ודאי רמאי, חלוקה יכולה להיות אמת. ואיפה אתה לא הולך, אתה שומע, ודאי רמאי, חלוקה יכולה להיות אמת, ברוך השם. נפלא. זה בונה שכל של תורה. וכשאדם בא להגיד חידושים ולהגיד מהלכים, שלא יגיד מי שלא קנה את השכל של תורה שם. עוד כמה משפטים של הנציב, אני... פשוט זה חשוב להגיד את זה. אומר הנציב, שמי שלא התחיל בלימוד של, לימוד של החוכמה במובן הזה, לא יוכל לכוון אל האמת. ואיתה, אמר רב שיבא בן לוי, מה קלה זו מקושטת בכף דלת קשוטין, כך תמיד חכם צריך להיות זריר בכף דלת סברים. כן? אז תמיד חכם צריך לדעת גם כף דלת ספרים. זה גם. כל אחד, תמיד רב רומא אומר, כל בחור שבא לישיבה בשיעור א', הוא בחזקת כבר התחלת תמיד חכם. כל מה שכתוב לתמיד חכם, הוא צריך כבר להיזהר בו. צריך בחור, צריך לשאוף לדעת כף דלת ספרים. לא יכול להיות שברור יגיד, אני לא יודע מה זה חבקוק. לא יודע. אני יודע שרובנו לא יודעים מה זה חבקוק. ועוד כמה גם כן. גם יואל. תאר לעצמי שלא יודע. ועוד. אז... לפעמים אתה אומר למישהו שם, אני אומר לאנשים, הם לא יודעים שזה שם של ספר בתנ"ך בכלל. זה מדהים, כן? לא מישהו בישיבה. מישהו סתם ברחוב, אומר, לא יודע, לא מכיר. מה, כמה יצא לי? הלך עם הבן שלי לאיזשהו מקום, אני יודע, מה, לא יודע, שלחתי איתו, הם לא... הלוואי היה מסכים, הלכתי איתי לאיזה מקום. אבל פעם, כשהוא היה ילד, אני אומר מלאכי, אומר לי, מה זה מלאכי? לא, מה זה מלאכי? יש ספר בתנ"ך. לא יודע, ספר בתנ"ך, לא מכיר? נביא. לא יודעים. באמת, לא יודעים. אז ודאי, צריך להיות כפתלת ספרים, כפתלת קישוטיים. ומזה יש להבין, כמו אישה שאינה קלה, אין לה להתקשט בכפתלת קישוטין, ואם תתקשט תהיה חשודה לזונה, רק רשאה לקפל תכשיטיה ולהניח בחיקה, כך מי שאינו תלמיד חכם, אין לו להיות זריז, ולפרש מליצת המקרא לפי דעותיו. ואם מפשיט המקרא, הרי זה חשוד לסור מהדרך שאתה עוד מצוי. רק רשאי להיות בקיא במקרא, אבל לא לפרש אם לא שהוא תלמיד חכם בקיא בתלמוד. זאת אומרת, קלה היא צריכה לבוא מקושטת. אישה סתם, מה פתאום? לא צריכה לשים את כל הקישוטים שלה. ברור שצריכים להיות הקישוטים בארון. תשים פעם קישוט כזה, פעם קישוט כזה, זה בסדר. אבל... קלה, היא באמת, היא עכשיו, זה לערי הכלולות שלה, היא צריכה להיות מקושטת. אבל זה הדבר, מי שהיא קלה, מי שהיא תמיד חכם. אבל לפני כן, לבוא ולהתקשט בכל הקישוטים, מה פתאום? להגיד, להפשיט המקראות, אומר, להפשיט המקראות, להגיד עיון. אז אני אסכם את דברי הנציב. מה עלה מדברי הנציב? הנציב אומר, שמילאו בניכם מן ההיגיון, הכוונה להגיד, לא
מנהו בניכם ללמוד מקרא. כן תלמדו מקרא, אבל הנטייה הזאת לפרש את הדברים ולהגיד מהלכים של אדם בלי מחויבות למה שהפרשנים הסבירו ולמה להבנה של שכל של תורה, שאדם כבר בנה את עצמו בתוך עולמה של תורה, זה דבר פסול. נראה לי שזה מספיק, למרות שיש פה עוד מה לומר. אני רק רוצה בכל אופן שננסה, תראו, אתם מכירים את הפולמוס הזה שאני מדבר עליו, כן? זה פולמוס ידוע, זה לא משהו שאני המצאתי אותו, נכון? גובה העיניים, לא גובה העיניים, מכירים? מכירים? מכירים, עכשיו היה לי פה איזה מישהו ככה מהישיבה שאמר לי, אסור ללמוד שמה, אסור ללמוד שמה, אסור זה, כי היא איזה מישהי שהיא לומדת, אז אמרו לה ככה וככה וככה, הכל מאוד, הכל נכון, רק השאלה כמה, מה, מישהו יכול כן בכל אופן לעזור ולנסות להגדיר מה זה נקרא גובה העיניים, מה זה נקרא לא גובה העיניים? מתי זה נקרא גובה העיניים, מתי זה לא גובה, איך כן צריכים ללמוד? כשאנחנו אומרים, ואני מצויר, אני מסכים בדבר הזה, שלא צריכים ללמוד בביטוי הזה, שלמה הם מכניסים בתוך הביטוי הזה, ולא כל מי שאני מחלוקת איתו, אז הוא טרף, והוא פסול, והספרים שלו אסור להכניס בית מדרש, זה לא דרכנו פה בישיבה, ממש לא. יכול להיות ויכוח, ויכוח נוקב, ויכוח קשה, ויכוח שאני לא מסכים, ועדיין זה לא פסל את היהודי הזה. יש פה את הספרים שלו במסתמר, ויש פה גם ספרים של אנשים, אנשים יראי שמיים גדולים שמבינים, חושבים ועמלים בתורה, ואני חושב שצריכים להבין אחרת, וזה לא עושה אותם טריף. זה עושה אותנו מחלוקת. אז מה, מישהו יכול כן לעזור לי בעניין הזה? להגיד לי מה זה, מתי זה נקרא, מתי זה גובה העיניים, מתי זה לא גובה העיניים, סתם ש... אנחנו הולכים ללמוד תנ"ך, שנדע פעם אחת ותמיד הדבר הזה ככה בצורה... אחרי מה שאמרתי עכשיו. אתם יודעים, הרב לסקר תמיד מספר, יש לו סיפור ככה שהוא שמע מהרב אריאלי, קשור מאוד לאן שדיברנו עכשיו, תמיד הוא ספר את זה, שהוא שמע מהרב אריאלי, מי שיודע מי זה הרב אריאלי, מאיזה ספר כתב הרב אריאלי? הרב לסקר עוד הזכיר את הרב אריאלי, כן? איזה ספר הוא כתב? עיניים למשפט, נכון? הרב אריאלי היה רם במרכז הרב בתקופת הרב, כן? ו... כנראה שממש ממש בזקנותו, אז הלכו אליו בחורי ישיבה, ככה אני חושב, וככה הוא סיפר כמה פעמים, והרב לסקר היה אצלו, הוא אמר להם, הרב אריאלי, שפעם שאל אותו, הסבא מסלבודקה, ככה הוא סיפר לי, גם נראה לי קצת פה דילוג בדורות, אבל לא יודע, אבל שהסבא מסלבודקה, זה יכול להיות, כן? הסבא מסלבודקה הגיע לחברון, כן? הקים את ישיבת חברון בחברון, בעיר חברון, לפני תרפת, עד תרפת הכוונה, ו... שאל אותו, איך אתם במרכז הרב לומדים תנ"ך? הרי כתוב, מינו בניכם מן ההיגיון. אז על זה אמר לו, הרב אריאלי השיב לו, אנחנו לומדים תנ"ך עם הדרכה, על פי הפרשנים. אז הוא עשה מסובות כנרגע, ככה הרב אריאלי סיפר לו משה לסקר. טוב, אז זה בדיוק אותו, זה כיוון שהנציב אמר פה, הנציב קצת פירץ את זה יותר. אז מה אתם אומרים? מה זה, מתי זה גובה העיניים, מתי זה לא גובה העיניים? זה מאוד קשה להגיד את זה. אני רואה שאף אחד לא רוצה לעזור לי, אבל תראו, נגיד, הרמב"ן אומר, חטא גדול חטאה אמנו שרה. נגיד, פעם אחת, אומר הרבה דברים כאלה, אומר, כן? שזה דבר שהוא לא מופיע במקרא. כן? הרמב"ן אומר את זה, כן? חטא גדול חטאה אמנו שרה. אז זה גובה העיניים, שמשמור, אסור להגיד, כן? הרמב"ן, אתם יודעים איזה הרמב"ן? הרמב"ן זה אביהם של ישראל. אביהם של ישראל. רב צבי יהודה תמיד היה מצטט את הרמב"ן, רב צבי יהודה היה איש מדויק מאוד. אז הוא תמיד היה אומר, הרמב"ן, אביהם של ישראל, כפי שכתב השגתריה פעמיים. השגתריה ככה, הוא ראה, השגתריה כתב, אביהם של ישראל, הרמב"ן. תראו, אני אגיד לכם, מה אתה אומר? כן, אסף. יכול להיות לפי זה בעצם בניין של מחויבות. זאת אומרת, האומן הוא כמובן מחויב את היום לכל האבות ולכל המיון בתנ"ך. אז אם שבאמת לא יש מחויבות, בירת שמיים, באופן בסיסי, אז הוא יכול להיכנס לדברים האלה גם כן, אני חושב ש... כן, אני מסכים, אני חושב שבצורה מאוד מאוד גלובלית, תראו, זה לא, אין הכוונה שאדם צריך להגיד רק דברים שנאמרו כבר. אדם יכול להגיד מהלכים, אדם יכול להגיד, מהשמיים זיכו אותי, לחדש פה חידוש. ברור, אנחנו לא רוצים לסרס את בית המדרש.
מי שמתכוון להגיד, זה חס ושלום, אני חושב שזה לא הכוונה, ולא יכול להיות כדבר הזה. אין בית מדרש בלא חידוש. אז מה הכוונה? אז מתי זה גובה? שוב פעם. אני מתחיל את הלימוד של התנ"ך עם מגמה מאוד ברורה. אני מתחיל את הלימוד של התנ"ך בעמדה מאוד ברורה. אני קטן, אפס, לעומת האבות הקדושים הגדולים הענקים, לעומת גדולי ישראל. גדולי ישראל בוודאי, גדולי ישראל שלפני 100 שנה, גדולי ישראל שלפני 500 שנה, גדולי ישראל התנאים, המוראים התנאים, האבות הקדושים, הנביאים, מה שהיה בכלל לדבר, אני מראש, אני לא בא לדברים טבולה רזה. אתם יודעים מה זה טבולה רזה? מכירים את הביטוי הזה? זה ביטוי של הפילוסופים, כן? שמשהו שבא כאילו ריק, חלק, כן? לוח חלק, זה התרגום מלטינית, אבל זה ביטוי שמשתמשים בו. אני לא בא חלק לעניינים האלה. אני בא עם סנטימנטים, ברור. אני בא עם הערצה, לא פחות, המילה היא מינימום, מינימום, הערצה למוישה רבנו. ודאי. מוישה רבנו, לא יהיה כדוגמתו, לא קם כמשה, לא יהיה כמשה. מה יש לדבר בכלל? אני הולך ללמוד עכשיו את התלמיד של משה רבנו, את ישוע. מה זאת אומרת? מי זה ישוע בן נון? מה זאת אומרת? תכף נדבר מי זה ישוע בן נון. עם זה אני בא. עכשיו, יש לך קושייה? תקשה אותה. יש לך מהלך? תגיד אותו. אבל העמדה הבסיסית, מה אתה רוצה להפיק מהלימוד הזה? עכשיו אתה רוצה להפיק פה איזשהו התחכמות או איזושהי זה? יש כאלה, תמיד ימצאו איזה מין שיעורים כאלה, שבסופו של דבר, המסקנה שלהם תערער את היראת שמיים. ויש כאלה, שתמיד בסופו של דבר, עם כל הקושיות שבעולם, זה יוסיף ליראת שמיים. אני בא ללמוד תורת השם. אני לא יודע אם זו ההגדרה שחושבים שמה ושמה ושמה, בתי המדרש, זו ההגדרה שלי, ובכנתי מספיקה לי. אני בא ללמוד תורת השם. אני בא עם סנטימנטים. אני בא עם עמדה בסיסית, שאני בענווה. מה זה ענווה? זה בכלל לא ענווה, זה לא שייך לענווה בכלל. מי אנחנו מול הגדולי ישראל שבתנ"ך? אנחנו, מי אנחנו מול רבי עקיבא איגר? מי אנחנו? אז מה אנחנו מול הגמרא? מה אנחנו מול ה... ויחד עם זה, כמו שהנציב אמר, מלחמתה של תורה, ברור, מה שקשה קשה, לא נזייף, נברר את הדברים. זה נקרא, לדעתי, גובה השמיים. ככה צריכים ללמוד. לא בגלל זה לא לחדש, לא לסרס, לעקר את עצמנו, אבל לבוא עם כל היראת שמיים שלנו לדברים. הגאון הכי גדול שבעולם, ככה תמיד מתייחסים, זה רבי עקיבא איגר. עקיבא איגר, רוב מה שהוא כתב זה קושיות. רוב הדברים נשאר בקושייה. כתב ונשאר בצריך עיון. לפעמים זה רק צדיק עין ג', צריך עיון גדול. לפעמים זה צריך עיון גדול, ואני עגל ולא איש, והשם יאיר עיניי הסתומות והיו למאורות. ולפעמים יש לו סיימות עוד יותר ארוכות, זה אחת הסיימות שלו. זה רבי עקיבא איגר, הגאון הגדול. טוב, עד כאן זה הקדמה ללימוד תנ"ך בכלל. עכשיו הקדמה לספר ישוע. כמו שאמרתי, אני רוצה שאנחנו נעמוד בזמנים, אבל קצת בכל אופן שנתחיל קצת... תראו, אי אפשר להתחיל ספר ישוע בלא... אתם יודעים מה, אולי נקרא את הפסוקים בפנים ומתוך זה... נקרא קצת ככה, איזה כמה פסוקים רק ככה זה. מה שאני רוצה לומר זה, אני רוצה להגיד דבר כזה. נקרא את הפסוקים אולי בזה, ואחרי כך נראה אולי שבוע בוא נעשה את העבודה בתוך התנ"ך, אבל רב ציודה לא היה אוהב שאומרים נח. הוא אמר, התורה שלנו לא נחה. תנ"ך, שלם. אנחנו יודעים, תורה מתוך הנביא. זה מחובר. תורה שבכתב עם נביאים וכתובים מחוברת. הכל מחובר. תנ"ך, לא להגיד נח. וזה מאוד נכון, והמקום שזה הכי נכון, הביטוי הזה, זה פה בספר ישוע. אי אפשר להתחיל ללמוד ספר ישוע, להיפגש עם ישוע, בלא להיפגש עם ישוע, לזכור מיהו ישוע דרך החומש, איפה אנחנו פוגשים אותו, ותמיד אתם יודעים שיש לנו כלל שהמופע הראשון של מילה, המופע הראשון של אדם בתנ"ך, הוא מאוד מאוד משמעותי, הוא בדרך כלל יש בו אמירה,
אמירה דומיננטית על האדם, על... בלי שאני אגיד כלום, אני אקרא רק את הפסוקים, תראו כמה הפסוקים האלה מחוברים לתורה שבכתב, מחוברים לזה. אחר כך תרצו, תראו שיש פה אפילו ניבים שמשה רבנו משתמש בהם, והם חוזרים פה בדיוק על אותם ניבים אפילו. אבל תראו כמה, תספרו כמה פעמים הופיע פה, התחלנו ספר ישוע, משה רבנו מת, כמה פעמים הופיע פה השם משה רבנו. והיא אחרי מות משה, ככה מתחיל ספר ישוע, והיא אחרי מות משה עבד אדוני, ויאמר אדוני לישוע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, לארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה. מהמדבר בלבנון הזה ועד הנהר הגדול, נהר פרת, כל ארץ החיתים ויד הים הגדול, מבוא השמש יהיה גבולכם. לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה, יהיה עמך. לא ארפך ולא אזבקה. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה ואת הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. רק חזק ואמץ מאוד ישמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי. אל תשום ממנו ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך. לא ימור ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל הלא ציוותיך. חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. טוב, מספיק פה, עד פה, אתם הרגשתם את מה שאני אומר, כן? זה ברור, זה קשור כגחלת בשלהבת, אין פה אפשרות להתבלבל, זה המשך תורה שבכתב, ממש, זה ממש ההמשך. חז"ל אומרים, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה וספר ישוע בלבד. שהוא, בשנם של חז"ל, שהוא ערכה של ארץ ישראל. דיינו, מה עולה פה מחז"ל? עולה שספר ישוע הוא עניינו זה ארץ ישראל. אכן, ספר ישוע, ישוע הוא המנחיל של הארץ. ספר ישוע זה עניינו. הוא ערכה של ארץ ישראל. אבל מה עולה פה מחז"ל עוד? עולה פה מחז"ל שספר ישוע הוא המשך תורה שבכתב. הוא ממש המשך של תורה שבכתב. אלמלא חטאו ישראל ניתן להם חמישה חומשי תורה בספר ישוע. ישוע הוא כאילו איזה המשך מוישה רבנו. אם מוישה רבנו זה משהו שהוא דבר עליון, דבר שהוא באמת אין לו הבנה, משה רבנו, כן? משה רבנו אין לו הבנה, משה רבנו לא מסתכלים עליו, משה רבנו וישם על פניו מסווה, כי ירו מהביט, אי אפשר להסתכל עליו. משה רבנו הוא אדם שנמצא 40 ו-40 לילה עם הקדוש ברוך הוא. משה רבנו פה אל פה הדבר בו, משה רבנו פורש מן האישה. משה רבנו זה אסור לפרוש מן האישה. משה רבנו זה משהו אחר. משה רבנו זה מעמד אחר, זה מין ישות מיוחדת, מי שבעצם מוסר התורה בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, כמו שהמהר"ל, כמו שחז"ל מתארים את זה, והמהר"ל מעריך בזה, כן? שש טפחים הלוחות, ו... שתיים בידו של משה רבנו, שתיים כביכול מונחות בידי הקדוש ברוך הוא, והשאר באמצע, כאילו החיבור שלנו לריבונו שלנו. ישוע הוא המשך משה רבנו. חמישה חומשי תורה וספר ישוע. אי אפשר בלי הדבר הזה. כמובן, יש לו ביטוי מיוחד, שהוא, הביטוי המיוחד שלו זה ארץ ישראל. ארץ ישראל. ארץ ישראל צריכה חיזוק, ראיתם את זה בפסוקים האלה, חזק ואמץ, חזק ואמץ, חזק ואמץ, חוזר כל כך הרבה פעמים. טוב, אני רוצה לעיין במפגש הראשון, שלנו עם ישוע. בפעם הראשונה שאנחנו פוגשים את ישוע, איפה פעם הראשונה שפוגשים את ישוע? איפה? מעמד הר סיני, במדבר, חטא העגל, מרגלים, עמלק. עמלק, איפה זה עמלק? איזה פרשה זה? בשלח, פעם ראשונה, כן? פעם ראשונה, דהיינו, מה זה בשלח? ויהי בשלח פרעה את העם ולא נלחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כן? ויהי בשלח, זה שירת הים, כן? שירת הים! יצאנו ממצרים עכשיו, בסדר? ממש יצאנו ממצרים. בסוף הפרשה הזאת, אחרי שעם ישראל נמצא ברפידים,
ועם כל החולשות שמה של רפידים, אז פתאום יש שמה, מיד אחרי הדבר הזה, יש שמה, ויסעו כל הדת לני ישראל מדבר סין למסיהם על פי השם ויחנו ברפידים, ואין מהם לשתות העם, ואז יש שמה כמובן תרומת וכו', ויקרא שם מקום מסע ומריבה על ריב בני ישראל לנסותם את השם לאמור, היש השם בקרבנו עם עין, ויבוא המלאק וילחם ישראל ברפידים. ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים. ויאמר משה אל ישוע, בחר לנו אנשים, צא אילחם במלאק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. ואז הוא נלחם, וההמשך הוא, ויאמר השם למשה, כתוב את הזיכרון בספר ושים באוזני ישוע, כי מחון ימחה את זכר המלאק מתחת השמיים. ויבוא המלאק ונלחם ישראל ברפידים. ויאמר משה אל ישוע. מה זה ויאמר משה אל ישוע? בא המלאק נלחם ישראל, אנחנו מכירים, אנחנו מכירים אהרון, מכירים משה, מכירים אמרם, מכירים כל מיני אנשים. ויאמר משה אל יעקב, צא אלכם בעמלאק. מי זה יעקב? פשוט אנחנו פשוט מכירים ישוע, אנחנו מכירים אותו, אז אנחנו כל כך מתקבלים את זה בהבנה. מי זה? מה זה? איזה שבט הוא? מי אבא שלו? מי אמא שלו? מה ההכשרה שלו? מאיזה חטיבה הוא? מה זה קוראים לכם בעמלאק? מה? מי הוא? מה הוא? ואז בסדר, תראו לכם המלאק, ישוע, איזה אחד ישוע, מי זה ישוע? למה ישוע? למה יוחזקאל? מה קרה? התורה לא אומרת כלום? לא אומרת לנו מי זה, מה זה, מה ההכשרה שלו, מה תפקידו, מה הוא בקור? שום דבר, לא עשו לנו להכירות איתו. פתאום. ואחרי הכל, נגמרת המלחמה, שים באוזני ישוע, כי מחור הם חזר חמר, כאילו, זה משהו אישי שלו. הוא צריך לזכור את זה, שים באוזני ישוע. האיש המיוחד הזה הוא הדבר. טוב, אז אפשר פה להגיד הרבה דברים. המלאק הוא אבי אבות המלחמות שלנו. הוא הסמן של המלחמות שלנו. איתו אנחנו, וישוע הוא האנטי של המלאק. לא רוצה כרגע להיכנס לעניין הזה בעריכות גדולה, אבל ישוע הוא ההפך מהמלאק. ישוע הוא מאפריים, והוא עניינו זה אם סתנו של עשיו, כן, מבניה של רחל, יוסף, בנימין, סתנו של עשיו וכולי. לא, אבל בכל אופן ישוע הוא זה שעומד פה במלחמה מול המלאק, במלחמה על הארץ. כמו שאמרנו, אם עלה ניתנה תורה, היו רק 5 חומשי תורה בספר ישוע, שהוא עניינו של ארץ ישראל. זה הנקודה. ישוע הוא זה גם כן שיעמוד במלחמה, ילך לרגל את הארץ, ויעמוד במלחמה מול המרגלים, בחלישות הרוח שלהם. וצריך להגיד פה שהאנונימיות הזאת היא נקודה מאוד מרכזית. מי הוא ישוע? ישוע. שום דבר אנחנו לא יודעים עליו. אנחנו נראה את זה בהמשך. ישוע הוא כל כולו צינור. נראה את זה בהמשך. הוא כולו התבטלות. ולכן הוא מופיע פתאום, בלי שום מזה. מי עוד מופיע פתאום בתנך? אליהו. מה זה? אליהו, נכון. אליהו, מי אמר? אליהו. אליהו גם כן, פתאום, כן? ביומר אליהו, התשבי, כן? לאחאב, כן? אם יהיה מטר, כי אם לפי דברים. פתאום, נוחת, אף אחד לא יודע מי הוא, מה הוא. שוב פעם, אליהו הוא שליח. אליהו השליח, הוא הציר הנאמן, הוא השליח, הוא מי שיבשר, יש לו תפקיד. אליהו, גם משה רבנו, כן? גם משה רבנו הוא פתאום מופיע, כן? אנחנו יודעים מי הוא, מי הוא נולד וכו', כן? אבל, ויקח איש, וילך איש בבית לוי, ויקח אישה, ונולד פתאום מישהו כזה שהוא מושיען של ישראל. אלה אנשים שהם בטלים לגמרי לתפקיד שלהם. האנונימיות הזאת, כן, היא רוצה להגיד שאין לו, יש לו אישיות.
אבל האישיות שלו מתבטלת, שבעיניו אין לו אישיות, שהוא בעל יכולת התבטלות עצומה. זה ישוע. אז מי זה ישוע? ישוע קודם כל הוא ההפך מהמלאק, הוא הלוחם הגדול לארץ ישראל. הוא יופיע מול המלאק במלחמה הראשונה, הוא יופיע מול המרגלים במלחמה לארץ, והוא זה שיפתח לנו את ספרה של ארץ ישראל, כי הוא מנחיל לארץ, זה ישוע בנו. מי הוא ישוע? ישוע אדם שהאגו שלו, שהחשיבות העצמית שלו היא לא חשובה, שכל כולו התבטלות. מי הוא ישוע? נגיד עוד מילה אחת. איפה יהושע נמצא במעמד הר סיני? אמרתם בעגל אולי, במקום הראשון שהוא מופיע. משה רבנו, אמרנו, הוא הגדול שבענקים, הוא איזה מין ישות מיוחדת של בין נתינת התורה, בין מוסר התורה לבנו שלנו לעם ישראל. וישוע, משה רבנו עולה לארץ, כתוב, ויקום משה וישוע משרתו, ויעל משה אל הר האלוקים. זה כבר, אנחנו כבר קצת יודעים מזה, ישוע הוא כבר נחם בעמלק, זה לא פרשת בשלח, אבל ויקום משה, הוא משרתו ישוע, וישוע עולה איתו להר. משה רבנו, 40 יום, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, הוא אדם שכאילו אין גוף. מה ישוע? מה ישוע עושה שם? איך ישוע מתקיים? מי אמר? לא תבייש, להגיד, מה אמרת? מה הוא? חכה למטה, ומה 40 לילה שם בשפת ההר, הוא יושב כבר על הגבול הזה. משה רבנו לא אוכל, לחם לא אכל, מים לא שתה, מה ישוע? ישוע הוא כמעט משה רבנו. לחם מבירים אכל איש, אומרים חזל, לחם מבירים אכל איש, זה ישוע בן נון שיורד לו מן בהר סיני. זאת הוא לא ממש משה רבנו, אבל הוא איזה בחינה של משה רבנו, זה האיש הזה. אמרנו, 3 נקודות כרגע. אמרנו, אנונימי, ביטול מוחלט. נעצים את זה פעם הבאה קצת, ואז ייכנס לספר עצמו. ביטול מוחלט. שנית אמרנו, הוא ההפך, האנטיתזה למי שנאבק בעם ישראל, הוא עושה את המלחמה הראשונה של עם ישראל, המלחמה הטבעית הראשונה, היא לא לגמרי טבעית כי זה ידיו של משה, אבל בסופו של דבר צא וילחם, הוא זה שלוקח את הנשק ביד, משה אומר על הגבעה את הצד האל טבעי, אבל הוא במלחמה הארצית, שוב פעם, מה הוא? הוא ארץ ישראל. הוא לא עמוד ענן, הוא לא עמוד אש, הוא לא חיים של מדבר, הוא יוביל את הכיוון הארצי, ופה במלחמה הראשונה שיש מלחמה מעשית ארצית, הוא מוביל אותה, והוא כל הזמן יעמוד בחזית של ארץ ישראל, זה עניינו. בנקודה השלישית, הוא המשך משה רבנו. משה רבנו עולה לעשה, ויחד איתו עולה גם כן ויקום משה, וישוע משרתו עולה איתו אל ההר, וזה בעצם מה שהגמרא אמרה, הגמרא שהזכרנו בנדרים, שאמרה, אלמלא ניתנה תורה, היה לנו 5 חומשי תורה וספר ישוע, כי ספר ישוע, כי ישוע, הוא עולה עם משה רבנו להר, הוא המשך התורה. זה ספר, הייתי אומר, אילולא הייתי מפחד, הייתי אומר, ספר ישוע, יש לו קדושה אחרת מאשר ספר שופטים, או ספר שמואל. הוא המשך ממש של תורה שבכתב. טוב, אנחנו לא עושים כאלה הבדלים, אבל זה ברור שיש פה איזה מין חיבור מאוד מאוד עמוק. אני ארצה, בזה אני אסיים עכשיו, אני ארצה עוד 3 מקומות, או ככה לראות עוד איזה כמה דברים קטנים בתורה על הישיות של ישוע, ואז נראה את פרק א' בפנים, בפעם הבאה בזאת שנראה את פרק א' בפנים, לראות איך הדברים האלה כולם כתובים פה בפרק הזה, כל כך ברורים, כל כך חדים. עד כאן.